למה לא נולדתי בבני ברק? למה? למה לא נולדתי בירושלים? למה אבא שלי לא רב? אתה יודע כמה אנשים אני מכיר שאבא שלהם רב, והם יצאו ערב רב? מה זה קשור? הפוך, בגלל שהם נולדו בבית של תורה, הם רואים את זה כמובן הם ומזלזלים. דווקא אתה שגדלת בבית שאין בו תורה, פתאום התגלה לך האור, אתה מעריך. והכנס שלך הוא דווקא את התער שלך רוצה? הוא רוצה שתקדש שם שמיים בתוך הבית שלך? מה החשבונות שאנחנו רבותיי נכנסים עליהם, חשבונות, האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים מה כל החשבונות הללו? אתה רואה, הקדוש ברוך הוא רצה שיעבוד אותו בתוך רוסיה והוא יגיע אל הסיביר ויעבוד אותו בתוך סיביר והוא יעבוד בבית חרושת שכולם חילונים והוא שמה יעמוד ויגיד ברוך אתה השם לכל אחד שהכל נהיה בדברו אתה תפרסם את השם שלי שמה, ההוא יעבוד בתל אביב וכל אחד בעבודה שלו ממקומו שואף זורח דווקא מפה אני רוצה לראות אותך אם אתה לא תעשה את זה, מי יעשה את זה? מי יעשה את זה? מי יכול לעשות את זה? אז רגעים שלך הוא שותל. שותל אותך פה, שותל את ההוא שם, שותל את ההוא שם. יהודי אחד רא אותך נדלק, נדלק לו האלוקות בתוך הלב שלו, זה לא שליחות. זה שליחות. לא, אני רוצה משהו אחר. הופה, אתה רוצה משהו אחר, זאת אומרת שאתה לא רוצה את מה שהשם רוצה. אתה רוצה את מה שאתה רוצה. אז זה לא לעשות נחת רוח ליוצרנו, נע... תגיד בתפילה אחרת, לעשות נחת רוח לעצמנו. זה משהו אחר. ליוצרנו? זה מה שהוא רצה. הוא שם אותך שם? הוא שם אותך שם. הוא הביא לך אישה כזאת? הוא רוצה את הניסיון שלך עם האישה הזאת. הוא נתן לך לגור במקום כזה? הוא רוצה לשבת במקום הזה. כל עניין, רבותיי, שיש לאדם בחיים שלו, דע לך את זה, הקדוש ברוך הוא הועיד רק ואך ורק לך ורק לך. אף אחד לא יכול לקחת את זה בשבילו. הניסיון שלך הוא ניסיון אישי ופרטי שלך לבד, לא של מישהו אחר. כי יכול להיות שאותו ניסיון שנתנו לך, הם נותנים למישהו אחר במטה הקל לו. בשבילך הוא ניסיון. בשבילך זה מעלה אותך, לך זה מתאים. להוא לא, זה לא מתאים. לכן על זה הדרך, רבותיי, אפשר לדבר על זה אינסוף. אבל מה שאני אומר, העיקרון צריך שיהיה ברור לאדם. תהיה מונח במה שאתה. את מה שאתה עושה טוב, תמשיך לעשות טוב. אל תחפש לראות בשדות זרים. אל תלטוש עיניים החוצה